לפני שנראה טבלה מעניינת על השטן והיטלר, הייתי מאוד ממליץ לראות את ההרצאה של הרב בן פורת על יום השואה. השטן נכנס בגופו של היטלר. כן, מה שתראו עכשיו, טבלה שעשיתי מדען, שגם עוסק בדילוגים בתורה, וההופעה של השטן עם אייכמן, שקשורים ישירות בהיטלר, מאוד מובלט שם. אם כן, זו הטבלה שעשינו, התוכנה היא של דוקטור רוטנברג, שהוא בעצמו חזר בתשובה, שראית את התופעה של הדילוגים. כנראה פה מה מופיע בטבלה, וקודם נראה את ההופעות, כפי שדוקטור רוטנברג כותב. נאצי מופיע פה בדילוג של כל חמש אותיות, אייכמן מופיע פה, אות אחרות, היטלר גם. יחד עם זה, כמובן שהשטן מופיע, השטן, אבון, כנראה שבתוצאה, מאבון במי הסמאל, עד כדי כך, גם, שבפגישות הטובות ביותר פה, זה מה שכותב דוקטור רוטנברג, וזה מה שעושה את הטבלה המשמעותית. The closest meeting in the Torah, הפגישה הכי טובה, שהיטלר עם אייכמן, כיוון שאנחנו פה ביחד. הפגישה הכי טובה של השטן בהיטלר. וגם פגישה טובה בספר במדבר של מי סמאל, היטלר, מי סמאל, נאצי, שטן. ועוד הפגישה אחרת של שטן, שטן פעמיים. יכול נראה עכשיו באמת בטבלה הזאת את ההופעה. כאן רואים איפה זה מופיע. מעניין שכל זה מופיע בספר אחד, ספר במדבר, ד' הרביעי, המדבר. ומעניין, זה גם עושה את זה משמעותי. והדילוג ש-17 אותיות בשואה, כמובן שזה עצמו, שכל כך הרבה מילים ש... קשורות אלו באלו מופיעות בטבלה כזו קצנה, ללא ספק זה מאוד משמעותי. אם כן נראה מה שמופיע, אם כן נראה פה את המילים, ונראה עד כמה שהדברים קשורים ומתאימים. אם כן, יש לנו פה, כפי שאתם רואים למטה, יש את הצבע, כן, הצבע הזה מרמז על היטלר. אם כן, פה רואים ממש ביטוי שטן והיטלר. לא יאומן. פעם אחת בתורה, בדילוג קטן ביותר, 34 אותיות. בשורה 17. כן, אז שטן והיטלר. מה שרואים פה זה, וסמוך עליו, פשוט לא יאומן, אייכמן. אנשים, לא צריך פה מדענים לבדוק אם זה משמעותי. שיש מילים בתורה של שטן בהיטלר, שממש בסמוך לו אייכמן, רב הטבחים. נו, מה שייך לחלוק על זה? בכל זאת, שמסתכלים הלאה ורואים גם דברים מעניינים ביותר. רואים פה נאצי, כן, אתם רואים פה שיש הופעה של נאצי, כל חמש אותיות גם, כמובן שהכל קשור פה, ההופעה של נאצי, וההופעה של מי סמאל, כלומר מי זה, ידוע שהסמאל הוא השר של המלאק. סמאל קשור לשמאל, כפי שכתוב, כפי שחזל אומרים,
למה, מה זה המשמעות של השם סמאל? סמאקל, שהוא רוצה לסמות את עיני כל בעולם, לא רוצה השגחה, כן? כפירה. וזה באמת מסמאל, ידוע שכל השיטה של הנאצים, ניטשה כמובן, שאיך יכולים להאמין שיש בורא שמשגיח לעולם. ככה שבאמת מתבוננים פה עם מילים מאוד משמעותיות, וכפי שאמרנו, טבלה מאוד משמעותית, היות ובשטח כל כך קטן, אפילו יכול להיות שזה פרק אחד, מופיעים כל המילים האלה. אם כן, כדאי באמת לשמוע את ההרשה של הרב בן פורת מהספר הזה, מי היה היטלר ואיך הוא באמת התנהג. גם באתר שלנו עם פרופסור הרליק, תורה קוד, נקודה US, תמצאו הרבה חומר על הקשר הזה של היטלר והשטן. אולי נביא באמת כמה דוגמאות.